קרניבורים יקרים, מה המצב אנחנו כאן? רגע, שנייה, מה? בקשה קטנה, להגיד את הקרניבורים. בבקשה. קרניבורים יקרים שלנו, לחיים. אנחנו כאן בספיישל עצמאות, אני וטילטיל נראה לכם מספר מתכונים. אתה יודע מה נכין היום? מה? הרייס, בסגנון קרניבורים, הרייס הכי טוב שתאכלו by far. בנוסף, סטייק, ניו יורק סטייק. סינטה על העצם, מטורפת. אוקיי. בנוסף, קבב טורקי אורגינל. עכשיו מתחילים. טוב, פשוט מאוד, לוקחים מכסה אנטריקוט. אני לקחתי המבורגר, הכינו לי במקום. מוסיפים בצל, חצי עבור חצי קילו. פטרוזיליה, לפי העין, מעט בערת, זה ייתן לנו את הטעם. מלח, פלפל, וזהו. זה המתכון להרייס בהפתעה, עוד לפנינו. עכשיו נערבב הכל. אל תשימו סנוברים וכאלה, אנחנו רוצים את המתכון שלנו של הרייס כמה שיותר בשר. עכשיו נעבור למיני פיתות שלנו, לא מיני, מיקרו, איזה יפות הן. אנחנו לוקחים אמבה, פיתה, מיקרו פיתה שלנו, נותנים את הטוויסט בעלילה. אל תתבשו לפנק את עצמכם ובשר, כי זה העיקר. זו התוצאה שלנו, מיקרו הרייס מפנק בסגנון הקרניבורים. אחרי שעשינו את המיקרו הרייס המפנק שלנו עם הטוויסט, שזה אמבה בפנים, ניתן לו טעמים אחרים לגמרי, בסוף נזלף קצת חינה. נזלף. נזלף. טילטיל, זה בשבילך. מה זה? זה אוקיי. זה השרביט של הקרניבורים. עכשיו, גם אני מניח? תניח את זה, אבל על הצד של הבשר. תראה לי איך הדוגמה. אז אני אראה לך עם הידיים. כן. האמת, בחיים שלי לא חלמתי לשים, אתה יודע, פיתה הפוכה. זאת פעם הראשונה שאני... זאת הפעם הראשונה שאני מניח פיתה הפוכה. אבל זה כל הקטע, זה, אתה אומר, הקרניבורי תמיד ממציאים את הדברים החדשים. זה הקטע בקרניבורי. איזה יופי, הריח. דניאל, הריח, הריח, הריח. אלוהים ישמור. חבל שאתם לא מריחים מה שאני מריח. בוא נראה להם, בוא נראה להם, בוא נראה להם. יאללה, תראה להם. איזה. כמה ממכם עכשיו פתחו את הפה ועשו עם? אז אני אעשה. מטפטף, אבל סוף הדרך. תראו איזה ביס. לאן הלכת? וואו, חברים. וואו. ונעבור למנה הבאה. טוב, אז אנחנו הבאנו כאן לספיישל שלנו. סינטה על העצם. נתח בשר, אני אוהב שאתה אומר נתח. נתח מדהים, טעים ומפנק, כמו שאתה יכול לראות. יש לו פה חתיכת שומן והרבה מאוד בשר, אותו נעשה על הגריל. רגע, שנייה, תן לי אלטרנטיבה לאנשים עכשיו שרואים אותנו, ואין להם מנגל בבית, ואין להם חצר, אין להם גינה או אין להם גג, בשביל לעשות את הנתח המדהים הזה, ואין לי מנגל בבית. יש לך אלטרנטיבה בשבילי שאני אוכל עכשיו ללכת ולאכול את זה? איך אני אוכל את זה? אז בוא אני אגיד לך, יש הרבה מאוד אנשים שעכשיו ביום העצמאות בהסגר, לצערנו, תקופה כזו, נעבור אותה, אז נעשה את הנתח הזה במחוות הביתי, שייצא מושלם, במקום הגריל. נתח בשר משובח, אתה שם לי אותו על, על המחוות וזה יצא טעים ואני אוכל לאכול אותו? כן, ובוא תראה איך זה יצא. אוקיי. עכשיו מתחיל. יאללה. רק כדי להראות לך, עכשיו מה קורה לצד של השומן. וואי, וואי, וואי. נמשיך, ניתן לו עוד טיפה, ואז נסובב אותו לצדדים.
מלמעלה. אימאלה, אימאלה, אימאלה. זה פינוק. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. זה איזה צבע, בדיוק המידה שם אתה רואה. זה פינוק אמיתי. זה מבחינתי סלט בשר. בטח, איזה כיף. אז אחרי שאכלנו, שתינו ונהננו, אנחנו רוצים לאחל לכם קרניבורים יקרים, חג עצמאות שמח! אז חג עצמאות שמח, חברים יקרים, לכל קהילת הקרניבורים, לכל עם ישראל. אנחנו כאן כדי לעשות עצמאות אמיתית, עם נפנף, גחלים, גז, מחבת, תלוי במצב, תלוי איפה אתם, עם מי אתם, העיקר שתחגגו את העצמאות של מדינת ישראל 72, שיהיה מזל טוב למדינה. חג שמח!